פרשת וישלח יעקב מלאכים לפניו. בואו נסכם את הפרשה לפני שנתחיל. היי, לעשו יש זיכרון רציני ביותר. אתה יודע, עשו לא סולח ליעקב אפילו אחרי 20 שנה שגנב ממנו את הברכות. אתה יודע, עשו זה בעצם, זה לא בדיוק הבדואים, אבל אצל בדואים, אם הבדואי נקם בבן אדם אחרי 40 שנה, שואלים אותו, למה מיהרת? Take your time. הם זוכרים את הדברים לעולם ולמעלמים. אוקיי, אז יעקב אבינו שלח לו מלאכים. אגב, למה שלח, למה יעקב אבינו, למה בכלל שלח מלאכים? מאיפה הוא ידע שעשו מגיע? הרי רק שישוב המלאכים ואמרו, אבל בהתחלה הוא שלח לו שליחים. מה אתה מעורר? הבן אדם 20 שנה לא ראית אותו, תתחמק, תגיע, הביתה וגמרנו. אלא, כתוב, הוא שלח את זה לארץ שעיר שדה אדום. הוא אומר, מה קרה? את הארץ של עשו, איך הוא קרא לזה? שעיר. והמקום שלו, איך קרא לזה? אדום. אומר חביבי, הוא עדיין זוכר אותי, אדום על שם, עליתן עינה מן האדום, האדום הזה, שעיר, על שם שהידיים כלי השעירות. אומר חביבי, עד עכשיו הוא זוכר אותי, זה ברור שהוא עדיין כועס עליי, ולכן צריך מאוד מאוד להיזהר בדבר הזה. אוקיי, אז יעקב אבינו מגיע לדור. רגע, אז עשו הלך לחפש את יעקב? לא, לא, עוד לא, קודם כל שלח מלאכים. יש כך חזן, אם ראית את המדרש, חזן מאוד מאוד כועסים על השאלי הכוונה, מה אתה מעורר את הנושא הזה? יאללה, בן אדם הלך במדינה שלו, תחזור הביתה בשקט והכל יהיה בסדר. אבל זה היה ההבנה שהוא הבין את זה. טוב, וכידוע, כמו כל הרבנים בחיידו אומרים, שיעקב אבינו התכונן שלושה דברים לדורון, תפילה ומלחמה. מה זה דורון? הכוונה נתן לך את שלח לו מתנה, תפילה, צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, הצילני נא מיד אחי מיד עשו, ולמלחמה כמובן, לצאת להילחם. לקח את המחנות, חצה אותם לשתיים. אומר רש"י הקדוש, מה היה ההבדל בין, בין אחד לשני? מה הלך? יום אחד. למה יום אחד? אומר, אם יבוא אחד, עשו על המחנה אחת ויקעו, והיה המחנה נשאר לפלטה, מה? יבוא למחנה הראשון, יחסל אותם, יבוא המחנה השני, יחסל אותם, מה הבעיה? אז מה היה ההבדל של, למה? אלא ההבדל היה יום אחד. מה היה יום אחד? רבקה התנבאה, היא אמרה, למה אשכח שניכם יום אחד? אז הוא אומר, אם יהרוג אותו, עד שיגיע למחנה השני כבר ימות, הכל בסדר. No problem, לפחות ודאי שיהיה לנו את המחנה השני לפלטה. אגב, כתוב שם, שיעקב אבינו אומר, עם לבן גרתי, ואחר עדתה. אז הוא אומר ככה, עם לבן גרתי, ותרגם מצוות שאמרתי, ולא למדתי מעשה ברעים. שואל מה שחודשי הרים, סליחה, המערם שפירה בלובים שואל, אני לא מבין. אם אתה אומר, אם לבן גרתי ותרג מצוות שאמרתי, אז מה אתה מפחד? אלא אומר, לא, בסוף כתוב ולא למדתי מעשיו הרי, מה הכוונה? הוא אומר, אני אצל לבן קיימתי תרג מצוות. אבל כשלבן היה קם בבוקר לעבודה זרה שלו, וואי, אחי, היה קם בהתלהבות. הייתי קם גם בהתלהבות, אבל לא כמו. אומר, וואלה, לא למדתי ממעשיו הרי, איכשהו מתלהב ממעשיו הרי. הלוואי ואני הייתי מתלהב מהמעשים הטובים שלנו. אוקיי, אבל יעקב מתכונן למלחמה. כן. אז זה שהוא מחצה. זה התגוננות, זה לא להתכונן למלחמה. לא, כשאתה לוקח את שחב את הילדים, אתה שם אותם שתי הצדדים, זה פיקוד העורף. התגוננות במלחמה זה לא להתכונן למלחמה. לא, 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 אבל הוא יוצא קדימה. זה פיקוד העורף. אבל בכל אופן, רבותיי, שימו לב בפרשה, אם יהיה לנו זמן, נדבר גם על זה גם כן. מסתבר שהמלחמה היא לא מלחמה גשמית, מלחמה רוחנית, למה? ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. הוא נלחם עם המלאך, ובסוף הוא מנצח את המלאך הזה. ואז ברגע שהוא ניצח אותו, אמר לו, לא, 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 אני לא משחרר אותך, שאתה מברך אותי. מה מברך אותך? קרא לו ישראל, כי שריתם אלוקים באדם, הודה לו על הברכות. ואז מה קרה? אז ברגע שפתרת את הבעיות הרוחניות, באופן גשמי הכל מסתדר, עשו מתרצה, וברוך השם, הכל יהיה בסדר. טוב, זה כל עניין של זמן. עכשיו, יעקב אבינו מתיישב בשכם, והבן של השריף המקומי, ראה דינה, וכידוע אנחנו יודעים שהדלקה עושה מצווה, ככה יוצא בחנוכה. אז נילק עליה, לקח אותה, עשה מה שעשה, ואז משאיר אותה בבית, בא לבני יעקב, מה, חבר'ה, שכם בני, חשקה נפשו. על הבני יעקב אמרו, חביבי, אתה לא מתבייש, תחזיר אותה הביתה, תגיד סליחה מה שעשיתי. מה אתה עושה דבר כזה? אז אמרו, חבר'ה, כולכם תמולו, והכל יהיה בסדר, נתחתן, כולם מלו. יעקב אבינו התכונן בזמן הזה לחטוף את דינה ולברוח. אבל שמעון ולוי היו חבר'ה רציניים, כולה בגיל 13, נכנסו לשכם וחיסלו את כולם, ואז וייסעו ויחיתת אלוהים על הערים אשר סביבותיהם, לא רדפו אחרי בני יעקב, חיסלתם מקום, כל השכנים צריכים לבוא להתעקד, שום דבר, משמיים, קראנו את הדבר הזה. טוב, יעקב אבינו ממשיך ללכת ליד בית לחם, רחל יולדת את בנימין, מתה בלידתה, וכאן נשלמו כל 12 השבטים.
ואז יעקב אבינו הגיע הביתה, הספיק לראות את אבא שלו לפני שנפטר, כידוע יצחק אבינו נפטר בגיל 180, וקברו אותו עשיו ויצחק בניו, עשיו ויעקב בניו. עכשיו, אתם זוכרים דיברנו בהתחלה, בואו נרגשת עכשיו לדבר על נושא חשוב מאוד ויסודי מאוד בפרשה, שצריכים לדעת את זה לעצמנו, אנחנו בעצמנו. עם לבן גרתי, כמו שאנחנו אמרנו, ותרייג מצוות שאמרתי. תגיד לי, אתה שולח לפוטין, תשמע, אני הייתי בבוסטון וישבתי ולמדתי תרייג מצוות. אז זה מה, דח הרשו, מה אתה רוצה ממני? מה יעזור שיעקב אבינו אומר לעשיו, ותרייג מצוות שאמרתי? תגיד לו, תשמע, אני לא התקלחתי, היה לי קסקסים. מה הקשר? עשיו ותרייג מצוות, הרי לא קרב זה את זה כל הלילה, בן אדם הזה אפילו לא מהול. איזה מין דבר כזה? אז תדע לך, אני רוצה לתת לכם יסוד, והיסוד הזה, כל אחד ואחד רואה בחיים שלו. תדע לך, שמעתי את זה פעם אחת מאבא של הרב דרוק, יש את זה אחד דרשן הרב דרוק? האבא שלו, הרב דרוק, יהודי, היה דרשן רציני, זכרונו לברכה, נפטר, אבא שלו אמר ככה, תדע לך דבר אחד, וזה דבר יסודי, גם אנשים שלא שומעים תורה ומצוות, שאין להם קשר ליהדות, שום דבר, כשהם פוגשים בן אדם שהוא שומר תורה ומצוות באמת ובתמים, מתפעלים ממנו ומתפעלים ממנו, ופשוט הם, מה שנקרא, משתחווים לפניו. איפה רואים את זה? ראינו את זה היום, לא היום, לפני איזה 10 שנים, חרובדיה אמר פעם אחת דיבר. אז הוא דיבר משהו, אתה יודע, ותמיד מעפתים את הדברים, הוא אמר על בחורי ישיבות, חיילי הצבא, יצא כל התקשורת, יצא שהוא יצא נגד הצבא. היה בלגן רציני. באותו תקופה, אח שלי היה, זה היה לפני שהוא נסע לפנמה, אח שלי מוישי, לפני שהוא נסע לפנמה, הוא היה מרצה בחיל האוויר. ושם הוא לא מרצה לאנשים דתיים, על קיצר, אז הם גמרו איזה סדרה של שיעורים, והחבר'ה כולם, כל הקצינים הגיעו לשיעורים האלה, אז הוא שאל אותם, חבר'ה, מה אתם בדיוק באמצע הבלגן הגדול הזה, ישבו ודיברו, אפילו לא עלו את הנושא הזה של הרב עובדיה, זכרו לו לברכה, סליחה, לא הרב עובדיה, חכם עובדיה. ואז הוא שאל אותם, מה אתם רוצים, כאילו, הבונוס שאתם רוצים. אמרו לו, כולם רוצים לפגוש את הרב עובדיה. רגע, אתם לא דתיים, דיבר נגדכם כביכול, כמובן בתקשורת ידעו לנפח את זה, מה אתם רוצים? אומר, מוישיק אומר לי, שדיברתי את זה באופן, מה הם רוצים? אומר לי, בן אדם שהוא באמת צדיק, כולם רוצים להכיר אותו, רוצים להיות בתקיבתו, וכולם לא רוצים לחרוש על עברה. וכולם, אגב, כולם מכירים בערך שלו. ועכשיו בואו נראה מה קורה, מה נדבר כאן. מה הנקודה שתראה מצוות שאמרתי? הרי גם לפני כן הוא הכיר את יעקב, ויעקב אשתם שבועלים. אז כאילו, הוא כבר מכיר שיעקב הוא הדתי של המשפחה. והוא לא. אז מה אתה רוצה בדבר הזה? אלא אנחנו צריכים קודם כל לראות איך אנשים מסתכלים על העולם. כל אחד יש לו משקפיים שלו, כל אחד מסתכל על המשקפיים שלו. הגמרא מסכת סנהדרין עמוד ז', מספרת על אותו מין שבא לפני רב כהנא. ואותו מין לא הבין, תגיד לי, ריבונו של עולם, תגיד לי, איך יכול להיות שאישה שהיא נידה, יכולה להתייחד אל בעלה? הוא אומר, אש בנאורת, וזה לבעלה, לא יוצא לו עכשיו באוזניים? אמר, זה התורה היא מעידה ואומרת סוגה בשושנים. הכוונה, מספיק איזה שלט קטן, סטופ, גמרנו. לא צריך איזה חומה של אבנים. ושם הגמרא מביאה כמה פסוקים. לא צריך איזה חומה של אבנים כדי לעצור שום דבר. סוגה בשושנים. כמובן, אם פעם ראשונה שהוא נמצא עם האישה הזאת, אז בזה צריך להיות בחדר נפרד, הכל טוב ויפה. אבל ברגע שהוא פעם אחת כבר היה איתה, כבר היצר לא כל כך תקיף, מספיק אמרו לו, תשמע, אדוני, זה אסור, והוא עוצר את זה. אותו מי לא הבין, מה פתאום? אז תחבב שאתה. אני נמצא עם האישה, איך יכול להיות דבר כזה שאתה לא תתפרץ? עוד דבר אחד, יש את הגמרא במסכת, גם מסכת סנהדרין בפרק ז' עמוד ב', הגמרא שם מספרת על לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. אז יש שם את הצנזורה שמחקו את זה, אבל בגמרות החדשות החזירו את הצנזורה. אומרת הגמרא, אחד הדברים, לא כרבי יהושע בן פרחיה, שדחפו לישו הנוצרי בשתי ידיו. מה היה הסיפור עם ישו הנוצרי? ישו הנוצרי היה תלמידו של רבי יהושע בפחס, רבותיי, אז הוא לא היה, הוא היה תלמיד של תנאים קדושים. הוא היה יהודי גדול, הוא לא היה איזה ילד קטן. תראו לכם, כל מי שעשה טרגדיות גדולות לעם ישראל מבחינה רוחנית, לא מבחינה גשמית, הוא היה בן אדם גדול, שבתאי צבי, היה תותח על, היה תלמיד חכם מופלג, היה אדיר על אדירים, מה ש... אגב, חלק מהתיקונים ששבתאי צבי שתיקנו, לדוגמה, התיקון של ליל הושען הרבה, מי עשה את זה? נתן העזתי, תלמידו של שבתאי צבי שהתקבל בעולם היהדות.
תבינו, זה יקבל. הם היו מקובלים גדולים, זה לא היה שהם היו עבריינים, יושבים משרשרת חי, ביחד עם הצומח ודומם, ואומרים, חבר'ה, מה נעשה עכשיו עם עם ישראל? לא, חבר'ה רציניים היו. חבר'ה שהשקיעו את החיים שלהם על התורה. כמובן, הוא סתם מהמסלול באיזשהו שלב, אם יש זמן לדבר על זה בהזדמנות. אוקיי, אז היה התקופה שהגמרא בקידושים מספרת איך שינאי המלך חיסל את כל חכמי ישראל, וכל מי שנשאר ברח לאלכסנדר של מצרים. מי שנשאר זה היה שמעון משטח, גיסו של המלך, ושמעון משטח באיזשהו שלב, על ידי איזה מעשה, הצליח להרגיע את המלך, אחרי שהוא הצליח להרגיע את המלך, אמר לרבי יהושע בן פרחיה ולכולם, תחזרו בחזרה לירושלים. בדרך הגיעו לאיזה אכסניה. מה זה אכסניה? בית מלון. ואכסניה זה גם השם של האישה שמקבלת אותך גם. והיא ראתה תלמידי חכמים, היא חיבדה אותם כמו שצריך. רבי יהושע בן פחה התפעל ממנו כל כך הרבה, אמר כמה נאה אכסניה זו. צ'וקי, הנוצרי, שמע שהרב שלו אומר כמה נאה, אז אמר, רבי, מה, זאת חתיכה זאת, עיני התרוטות, מה קרה לך? יש לה עיניים עגולות, זה לא, היא לא יבא, כבודו לא מבין ביופי, אתה רוצה משהו, נסדר לך משהו באלכסנדריה, מה אתה רוצה פה? אומר לו, רשע, וכך אתה עושה? הוא התכוון לומר, כמה נאה אכסניה זו, הכוונה היא, איזה יופי של כבוד, איזה כבוד התורה היה לה פה. משהו כי הבין, הוא היה, הראש שלו עבד על הוליווד, אומר כבוד הרב, עיני התרוטות, לא לעניין. הוא חשב שהרב אומר, וואלה, איזה חתיכה זאת? פשוט משהו חשב. אומר לו, עכשיו, וכך אתה עוסק, זה הראש שלך? למה? כל בן אדם, מה שהוא רואה, שומע, הוא חושב את זה בראש שלו. אתם זוכרים, סיפרתי לכם פעם אחת, אתם זוכרים את איתי יאולה, נכון? למד כאן בישיבה, הגיע לי בחור אחד בישיבה עם קרחת ושתי בוקסות ככה, בא ללמוד בשיעור. ואני יושב בשיעור, הבן אדם מכיר אותי כאילו, דבר איתי כאילו מכיר אותי לא מהיום ולא מאתמול, מכיר אותי המון, מכיר אותי מצוין. ואני לא קולט, הוא דבר איתי כאילו, אנחנו חברים מאז ומתמיד, ואני לא קולט, מאיפה הוא מכיר אותי? יום אחד אני שאלתי אותו, תגיד לי, מאיפה אני מכיר אותך לפני כן? אתה שלושה חודשים בישיבה, מה קרה לך? תחזור אותי בישיבה. אני לא יודע מי אתה. אמר לה, אתה זוכר, היה שבת חתן של אנג'לו בישיבה שם היה חבר, כן כן היה. אז הוא אומר, אתה זוכר, דיברת עם שתי חבר'ה חילונים ודיברת איתם, אמרת להם מה, שאמרת להם, חבר'ה, אנחנו מאמינים בכל התורה כולה וגם בחסד, אתה מאמין רק בחסד, כאילו, העיקר שיהיה חסד, ובכל אופן, כי הם דיברו על חסד, החסד הגדול נמצא אצל הציבור הדתי, לא אצל שומר תורה ומצוות, לא אצל שומר תורה ומצוות. והוא אומר, לא האמנתי לך. ואז הוא אמר לי את המשפט הזה. הוא אומר לי, מה פתאום? אמרתי לו, תשמע, יש גמחים של מוצצים, גמחים של מטרנות, גמחים של זה, גמחים של ספסלים, כיסאות. אומר, מה הם מרוויחים מזה? אמרתי לו, שום דבר, הם עושים גמח. לא מאמין לך. אז הלכתי למשרד, הוצאתי את האלפון החרדי, והראיתי לו. והוא אומר, מה זה שגמר אותי? אני לא הכרתי דבר כזה. אז הוא היה עם קוקו, עכשיו היה לו שתי קוקוים. אז עכשיו ככה, לא הבנתי דבר כזה. שיש בן אדם שעושה משהו שמצווה, תמיד יש איזה אינטרס, איזה טריגר. ואז סיפרתי כמה סיפורים וכו' וכו', זה לא נגיע לענייננו. אבל אני הסתכלתי בעולם, כשאתה אמרת לי שיש חסד, טוב, מה הוא מרוויח מזה? מה הוא מרוויח? הוא מסתכל על העולם בעיניים שלו. עכשיו בואו ונראה. בואו נראה מה מדובר פה. עשיו, הוא היה גם כן, הוא לא היה סתם בן אדם החילוני. הוא היה בא לאבא שלו ואומר, כיצד מאסרים את התבן, כיצד מאסרים את המלח. וגם הבית שלו היה דתי. הוא לבש את הבגד, את הז'לביה, ולמש את הטרבוש, והגיע עם פאות אפילו, ואמר לאבא שלו, כיצד נעשים את המלח ואת התבן. אז הוא אמר, תשמע, גם אתה יעקב, וגם אני אותו דבר, אתה אשתה בשבע העלים, אתה עשית עמדי חזמו, כל הזמן יושב ככה, אבל בעצם אתה צבוע כמוני. אני רואה בן אדם, אתה צבוע כמוני. כמו שאני גם אתה לא משהו מיוחד. אמר לו, תשמע חביבי, גם אצל לבן אני שמרתי תורה ומצוות. עכשיו אצל לבן, איזה אינטרס יש לו לשמור תורה ומצוות, חביבי? סתם הסתכלו עליו כמו איזה אבא, תגיד, אתה נורמלי? מה אתה שומר תורה ומצוות? שם יצחק אבינו לא נמצא. הוא אומר, אם אתה גם את לבן שמרת תורה ומצוות, עכשיו אתה ראוי להערכה. זה אחד היסודות שהוא רוצה להגיד לו. והוא רוצה לומר לו, ידידי היקר, גם כשאני נמצא, זאת אומרת, התורה נמצאת אצלי לא מהשפה ולחוץ, אלא זה נמצא אצלי בפנים. ותדעו לכם דבר אחד, ואני חזרתי על זה, אני אחזור על זה אלפי פעמים עוד הפעם. אם אנחנו רואים שבחוץ, בעולם החילוני, אין כבוד התורה, זה בגלל שלנו אין מספיק כבוד תורה.
אם לנו היה עקבות תורה, באמת תאמינו לי גם להם יהיה עקבות תורה. אתה רואה את כל הנוער הישראלי שנוסעים לחוץ לארץ, מגיעים לאיזה מנזרים כאלה, ואז הם מסתכלים על, מסתכלים על הנזירים. נזיר יכול לשבת לך במדיטציה, איזה שלושה שבועות רצוף, ריבונו של עולם, לא נורמלי, אפילו איזה המבורגר תאכל, תהנה מהחיים. שום דבר, והם מתפעלים. את שאלות, אתה רוצה להיות כמו? מה פתאום, אתה משוגע? אבל הוא מתפעל ממנו, למה? כי הוא עושה את זה ברצינות. אם אנחנו נהיה אמיתיים מצד עצמנו, תדעו לכם, כבוד התורה שם יהיה, לא צריך לצאת החוצה, זה ודאי שצריך לקרב והכל, אבל תדעו לכם דבר אחד, בן אדם שיש לו יראת שמיים אמיתית, דבריו נשמעים, כך אומרת הגמרא. אגב, יש לי ידיד טוב, קוראים לדוב קנטוב, יש מסכן, הוא רק יודע את כל השס, בבלי וירושלמי ועוד כמה מדרושים ככה, שום דבר מצוין, לא רוצים. הבן אדם הזה הוא בן אדם מאוד, תמיד נחמד כזה, הוא בן אדם מאוד נחמד. והיה אצלנו בבית מדרש, בצריף, אצלנו בשכונה, היה כל יום שלישי בלילה או רביעי בלילה, לא זוכר מה זה היה, היה אוספים את כל השבב, את כל החבר'ה הצעירים שמשומעים ברחובות, ומושיבים אותם, ואז היו מביאים כל מיני רבנים, או כל מיני חבר'ה שיודעים איך להצחיק את כולם, ויושבים ומדברים ופצחים גרנים וזה, מנסים להעביר אתם איזה שיעור תורה, להעביר להם איזה מסר. ותדע לך, ואתה יודע, תמיד יש רעש עם הצלע, תעביר את הבירות, והרב מנסה להגיד משהו, לא מצליח והכל. דוב קלטוביץ' לא היה מהחבר'ה, ולא ידע את הבדיחות, ולא הכל. הוא היה מגיע, כשהוא הזמין אותו, הגיע, התיישב שם. אני הגעתי לשם כדי לראות אותו. דממה. אנשים מרגישים שיש לך עוצמה מולך, ואי אפשר לעבוד על אף אחד בעולם. אני לא יכול להיות צבוע אם אתה, אנחנו נעבוד עם אנשים בעולם, אם אנחנו ננסה לעבוד עם אנשים בעולם ולעבוד עליהם, זה לא ילך. זה לא ילך. צריכים לדעת דבר אחד, וזה מה שיצחק, זה מה שיעקב אמר, זה מה שיעקב אמר לעשיו, עם לבן גרתי, ושם גם שמרתי את המצוות. רבותיי, שבן אדם עושה, עומד בניסיונות, עומד בעוצמה, כולם מעריכים את זה. עוד דבר אחד, למה הוא אמר לו גם כן, ותרייג מצוות שמרתי. ורבותיי, זה דבר מאוד מאוד יסודי אצלנו. הגמרא מסכת שבת בדף למד א' מספרת סיפור, ואגב הסיפור הזה יש כל כך הרבה מה לשאול על הסיפור הזה, אבל אני לא אדבר על הכל, רק אדבר על נקודה אחת בלבד. היה איזה, שם מדבר שם לגבי שלוש גרים שהגיעו, אחד הגיע להלל, לשמי, ואחד הגיע להלל. אז דבר ראשון, הראשון הגיע לשמי הזקן ואמר לו, אני רוצה ללמוד תורה על מנת, תלמד את כל התורה כולה על רגל אחד. אז דחף אותו באמת הבניין. בא להלל הזקן, אומר לו, אני רוצה ללמד את כל התורה כולה, את הכל, על מנת שאני אעמוד על רגל אחד. הוא אומר, אין בעיה. אמר לו, תשמע חביבי, מן דסני עלך לחבך לו את העביר. אגב, הוא לא אמר לו, ואהבת לרעך כמוך. הוא אמר לו, מה ששנוא אליך, אל תעשה לחבריך. כי בן אדם, שהוא בן אדם, הוא נכנס לחבורה, עם ישראל בכלל, זה עם של ציבור. אנחנו חייבים עניין. צריך שיהיה לנו שוחט, שיהיה לנו מושחת, צריך שיהיה לנו תמיד מוהד, צריך תמיד שיהיה לנו קהילה. אז אנחנו יודעים מה זה, ואהבת לרעך כמוך. אבל בעולם אנשים הם נפרדים, לתאווה יבקש נפרד. אז אחרי אתה לא יכול להגיד לו, ואהבת לרעך כמוך, אתה אומר לו, מנדסני הלך, שלב ראשון, מנדסני הלך לחבך לו תאווה. מה ששנוא עליך, אל תעשה לחבר שלך, אוקיי? בסדר גמור. מה אמר לו? בסדר, זה כל התורה כולה, וידי זיגמור, מה הנקודה הזאת? הוא אומר לו, תביא לי את כל התורה כולה, ואהבת לרעך כמוך. סליחה, יש לך הרבה דברים שלא שייכים. מה ואהבת לרעך כמוך? יש כתוב בהלכה שצריך קודם כל לשים שרוול ימין, אחר כך שרוול שמאל. מה הקשר ואהבת לרעך כמוך? סליחה, מה הקשר? שאני קושר את רגל ימין, אחר כך רגל שמאל, מה הקשר? שאני עושה עירובי תבשילין, מה הקשר בדברים האלה? מה הקשר בין אדם למקום, מה הקשר? כמובן שהקדוש ברוך הוא מצפה, שהוא ברא אותך אז הוא רוצה, אבל מה? ואהבת לרעך כמוך. אומר בעל האור החיים הקדוש, והייתי חייב, אני השבוע פתחתי את זה עוד הפעם, הסתכלתי את זה בפנים, האור החיים בפרשת, בספר שמות, בסוף ספר שמות, בפרק למתת, פסוק למד ב' רצוי שתסתכלו ותראו. הוא שואל שאלה, הרי כל מה זה ותרייג מצוות שאמרתי? שהוא תרייג מצוות. דבר ראשון, יש מצוות ששייכים רק לנשים, יש מצוות ששייכים לכהנים לוויים וישראלים, לכהנים ולוויים ולא שייכים לישראלים, יש מצוות ששייכים למי שיש לו שדה, אז ללקט שכרה ופאה בתרומות ומעשרות. מה הקשר בין תרייג מצוות שאמרתי?
אומר האור החיים הקדוש, זה היסוד של ואהבת לרעך כמוך. הכוונה היא כזאת, שבן אדם שהוא רוצה ומתעניין ורוצה לעשות את התורה, אומר במקרה כזה, אגב, הוא אומר ככה, יותר מזה. הרי כתוב, הוא לא אמר ותרי"ג מצוות קיימתי, הוא אמר ותרי"ג מצוות שמרתי. אם בחוקותיי תלכו ועשיתם אותם, ושמרתם ועשיתם. והיה עקב תשמעו את הדברים האלה, ושמרתם. מה זה ושמרתם? מה צריך לשמור את כל הדברים האלה כל הזמן? אומר אלא, מה זה ושמרתם? היסוד זה דבר כזה. בליל הסדר אנחנו אומרים, ברוך שומר הבטחתו. תודה רבה! מה, אתה שומר על המילה שלך, אז אתה לא משקר. אז זה ברוך? כל בן אדם נורמלי, צריך, זה המינימום. אלא, מה זה? יש כתוב, כשיוסף הצדיק אמר לאחים שלו, שהנה השמש והירח ב-11 קרובים משתחווים לי, אומר, כשאביו אמר לו, אבוא, אני ואימך לשכבות לך ארצה, ומה קרה הלאה? ואביו שמר את הדבר, יושב ומצפה מתי זה יקרה. אומר, תדע לך דבר אחד, דבר ראשון שאנחנו צריכים לדעת, אם בן אדם רוצה לקיים תורה ומצוות, זה לא אומר, אני סטיתי קצת מהמסלול, אם בן אדם רוצה לקיים ומחכה, מתי אני יכול לקיים את המצווה הזאת? מתי? אז בעצם יש לו שאיפה לקיים את המצוות? הקדוש ברוך הוא מחשיב את זה כאילו, ותראה עם זאת שמרתי. העיקר, אל תקיים את המצוות, אבל תרצה לקיים את המצוות. אתה מבין את הנקודה הזאת? תרצה לקיים את המצוות. למה? איך בן אדם, מה היה לגבי פסח שני? למה ניגרע? הם רוצים! אז עשו להם פסח שני, עשו להם דבר אחד. מה הם היו מתים פטורים? הכל טוב, יפה, לך הביתה, תחסוך, תעשה ברבקיו בבית. מה אתה רוצה? לא, למה ניגרע? אני רוצה גם לעשות את המצווה הזאת. בן אדם שרוצה, תמיד נותנים לו את האפשרות הזאת. אבל אומר הזה, האור החיים הקדוש אומר את היסוד היסודות. הוא אומר דבר כזה. התורה נהיית על ידי כל עם ישראל. כמו שאמרנו, זה קהילה. אז אם אני ואתה באחדות, אז אתה כהן ואני לוי, אז אתה גם מצוות כהונה, זה גם נחשב אליי. מה שנקרא כל ישראל ערבים זה לזה. מכיוון שככה, ככה אפשר כולנו שנשמור את כל התורה כולה. אני נותן תמיד לכהן לעשות את האפשרות לעשות את המצוות שלו. אני נותן לו, פותח לו את ה... שומר עליו, כדי שהוא יקיים את המצוות שלו, הוא יקיים את המצוות שלי. בא יעקב אבינו ואומר לעשיו, ידידי היקר והנכבד באדם. ידידי היקר והנכבד באדם. ידע לך דבר אחד, אני את כל המצוות עשיתי, אבל מצווה אחת חסר לי. מצווה אחת חסר לי, זה כיבוד אב ואם. ואם חסר לי כיבוד אב ואם, אתה קיימת את זה. אם נתאחד, אתה כאילו קיימת את התורה, ואני כאילו קיימתי כיבוד אב ואם. אז בוא נתאחד ביחד. ואני אומר לך, וזה, אני רוצה לדבר אל הרבנים של הקהילות גם כן. תדעו לכם דבר אחד. אתם לא, אי אפשר לבקש מבן אדם שלא שומר תורה ומצוות, כי תעשה כל תרי"ג מצוות, כולל את ההפקה הלבנה על הכתפיים, כדי שיהיה לו כובע, חליפה, עזוב אותך! תגידו, חביבי, אתה עוזר לי לקיים את המצוות שלי, אני אעזור לך עם את המצוות שלך, אנחנו ביחד. ביחד, זה נותן לכל הקהילה להתעלות ולעלות ולעלות למעלה. אגב, אני רוצה להעיר עוד הערה אחת. נחזור בחזרה לגמרא במסכת שבת, שמה היה ביחד עם שמי והילל. עם שמי והילל ביחד עם הגר הזה. אנחנו יודעים שהתורה מתשת כוחו של האדם. מאיפה לומדים שהתורה מתשת כוחו של האדם? אז בואו נראה. דבר ראשון, יש את הסיפור עם, שכולם מכירים, עם רבי יוחנן ורש לקיש. רש לקיש היה ראש השודדים, ופתאום הוא ראה איזה בחורה נחמדה ביותר, משהו יפה מאוד, סוחב הנער. היה בטוח זה אישה, קפץ, ומה אמר? ראה את רבי יוחנן. אגב, רבי יוחנן לא היה לו זקן. ולכן הגמרא אומרת שהוא לא נחשב בין האנשים היפים של הדורות, כי לא היה לו הדרת פנים. זקן זה מאוד מאוד יפה. כמובן, במיוחד היום, זה נהיה לעניין, אה? ומי שלא מאמין, יש את ה... מישהו יראה לי, שליסל, אז יש את אחד עם הזקן הזה, אתה רואה אותו בלי זקן, איך הוא נראה מכוער, שים זקן, הכל יהיה בסדר. הקיצר, הוא ראה את רבי יוחנן, אני מתאכזב, חשב, הוא יראה כאן איזה, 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 משהו, ו... מה הוא רואה? רואה גבר. רבי יוחנן אומר לו, חילך לאודרייתא, כוחך לתורה. והוא אומר לו, שופר לנשי, היופי שלך לנשים, אתה היית צריך להיות יפה לנשים. אמר לו, אין בעיה, קבל על עצמך עוד תורה. אגב, רש לקיש היה פעם אחד תמיד חכם, ואז הוא נהיה, תפסו אותו, הוא נהיה גלדיאטור, והוא ברח, ואז הוא נהיה שודד בין השודדים. הוא היה בן תורה, מה שהוא היה צעיר. הקיצר, אז הוא אמר לו, אתה תחזור בתשובה, ואני אתן לך את אחותי שיפה ממני. אז הוא קיבל על עצמו תורה, ורצה לקפוץ בחזרה, לא הצליח. למה? כל התורה מתשת כוחו של האדם, נהיה חלש יותר. אוקיי,
זה אחד. מספר שתיים, איפה אנחנו ראינו את זה? לגבי רות, שממנו למדנו ברות, אנחנו למדנו הלכות גירות, למדנו ככה. רות המואביה הלכה ביחד עם נעמי. אנחנו יודעים שהיה שם איש מבית לחם יהודה, והוא היה שם, הוא הלך ביחד עם מחלון וכיליון עם שני הילדים שלו, שני הילדים שלו מתו, נשאר עם רות ואורפה, רות ואורפה נשארו ביחד, אורפה, הם רצו בחזרה לחזור ביחד עם, סליחה, רות ואורפה הלכו ביחד, חזרו ביחד עם נעמי, ואז נעמי אמרה, בשביל מה אתם חוזרים אליי, תחזרו הביתה, הכל טוב ויפה, אורפה הלכה, ורות דווקא עימה. אומרת הגמרא בסנהדרין, שהיא אומרת לרות, אומרת לו ככה, עמך מי, אלוקייך אלוקי, באשר תמות ימות, בזאת תלכי אליך, באשר תמות ימות, באשר תלין יעלין, ושם יקבר. אומרת הגמרא, מה היא ראתה? שם לומדים הלכות גירות, שמלמדים את הגר מקצת מצוות קלות ומצוות מצוות חמורות, לא צריכים ללמוד את כל התורה כולם, ואז אנחנו אומרים, הוא מוכן לקבל את הגירות. ומה קרה? היא אמרה לו, יש לנו עם, מפוזר ומפורד בין העמים, עמך מי. אומר אלוקינו כלכנה ונוקם, אמרה אלוקייך אלוקי. אומרת הגמרא, אנחנו נמצאים בגלות, באשר תלך ילך, ויש לנו, אסור לנו לחיות ייחוד, גברים לבד נפשים לפד, באשר תלין ילין. אומר, יש לנו ארבע מיטות ביתים, סקילה שרפה, באשר תמות ימות, ויש לנו קברות נפרדות לנסקלים ונשרפים, באשר תלין, ושם יקבר. אני לא יודע אם דייקתי בהכל, אבל ברעיון. ומיד אחרי זה מה נאמר? והנה היא מתאמצת. מה זה מתאמצת? עד עכשיו אחר כמו שצריך, מה זה מתאמצת? הפשוט הפשוט שהתאמצה להתאמצת. אלא, באותו רגע התורה תשע כוחה של אדם התחילה להתאמץ, התחילה ללכת במאמץ. והמקום השלישי זה מבית שמאי ובית הלל, שמה במסכת שבת דף ל"ד. מה קרה? הבן אדם הגיע לשמאי, אמר לי, תלמדתי את כל התורה כולה על מנת שיעמוד את כל... על רגל אחד, ריבונו של עולם. מההיסטוריה אנחנו יודעים שמי שבאמת מקבל לעצמו על תורה, אפילו השתי רגליים בקושי עומד. מה אתה עומד? לכן דפו מה אומר, מה אתה רוצה לקבל תורה? לך מפה. השאלה כאן זה על שמאי, על הלל, איך הוא קיבל אותו. אגב, תמיד רגילים להגיד, תהיה בית הלל, לא תהיה בית שמאי. אגב, חושבים שאיזה בית שמאי היה איזה אחד עם איזה סיגר, פרצוף עצבני ותעופו לי מהעיניים. לא יודע, בפרקי אבות כתוב ששמאי אומר, והווה מקבל את כל אדם בסבר פנים יפות. אגב, שיעקב אבינו שולח לאסב שולח לאסב, מה אומר לו? אומר לו, ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה. החלבים נוהגים להגיד, אמר לו, חמסה בעינק, זה נגד עין הרע אצל החלבים, אתה יודע. חמסה בעינק, נגד עין הרע. ברעיון, צריכים לגמור את היסוד הזה ולומר לנו עוד דבר אחד קטן ברשותכם. אחרי, רק דבר אחד, אחרי שהם ניצלו, בא יעקב אבינו ואמרנו ככה, ונקום ונעלה בית אל, ועשה שם מזבח לאל העונה אותי ביום צרתי, ויהי עמודי, ואז מיד אחרי זה, ויתנו אל יעקב את הנזמים אשר באוזניהם, ויתמול אתם יעקב תחת האלה אשר עם שכם. תדעו לכם דבר אחד, כשבן אדם רוצה להתקרב לבורא יתברך, הוא לא יכול לקחת את כל... מה שהיה לו עד עכשיו, את כל האידיאולוגיות, את כל הרעיונות שהיה לו עד עכשיו, ולנסות להדביק את זה על התורה. ורציתי להסביר את זה בתור הערה קטנה, כי אין הרבה זמן. אני רוצה להגיד לכם דבר אחד. הרבה פעמים בן אדם אומר לך, תשמע, אני עכשיו אבדוק בתורה, להראות לך שמותר מוקצה בשבת. סליחה. אם אתה מראש, כשאתה מתחיל לפתוח את הספר, אתה מחפש למצוא שמותר מוקצה בשבת, אתה תדע שמותר. אם אתה ניטרלי, ואתה אומר ככה, אני רוצה לבדוק האם מותר מוקצה בשבת או אסור מוקצה בשבת, תמצא, תוכל להגיע לאמת. אבל אם בן אדם מגיע, לא, אני חושב שמותר זה שטויות. מותר מוקצה בשבת, אבל אני רוצה לדעת, למצוא את היתר מהתורה, אז ככה הרפורמים הצליחו, וגם הקונסרבטיבים יכולים להציע, הכל מותר בתורה. למה אני אחפש? אני אמצא שזה מותר בתורה. ונסיים, יש איזה יהודי אחד, ידיד אישי שלי, הוא לא לובש כיפה, והוא לובש ציצית. מאוד אוהב את הבן אדם הזה. אגב, פעם אחת הוא הגיע לחדר מיון,
אז האחות הייתה דתייה, פותחת, מרימה לו את החולצה, ורואה שהציצית נופלת לו, אז היא מחפשת איפה הכיפה נמצאת. תקשר אליי, צחק, איפה הכיפה? אין הרבה אנשים שלושים ציצית בלי כיפה. אגב, עוד אחד מהתלמידים שלנו גם עושה את זה היום. אבל, רבותיי, יום אחד הוא ישב, שאל אותי, ישב ושאל אותי איזה נושא, איזה שאלה, והעלינו את הנקודה של בורר. אמר לי, מה בורר? אמרתי לו, בורר בשבת אסור. אמר לי, מה, בורר בשבת אסור? אמרתי לו, כן. כתוב בשולחן ערוך, סימן שני יוטט, יש לנו בורר שצריך אוכל, אוכל מתוך פסולת, ביד ומיד, מה שנקרא, שסעיף א', על ההתחלה. הוא אומר לי, לא מקובל עליי. אמרתי, תשמע, לא מקובל עליך, כן מקובל עליך. תגיד לי, מה אתה רוצה, שאני אהיה רפורמי, יגיד לך, מה מקובל עליך, לפי זה אני אעשה? ככה זה הלכה. רוצה, תקיים, לא רוצה, אל תקיים. אוקיי. גמרנו לדבר, אחרי חודש אנחנו נפגשים שוב פעם. אמר, אתה זוכר לפני חודש, דיברנו, שלושה שבועות, דיברנו על הנושא של בורר? אמר לי, כן. אמר, לא, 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 אני עדיין לא מקובל עליי. אבל התחלתי לשמור את זה. יכול בורר. זה בעצם מה שבן אדם צריך לעשות. בן אדם שמתחיל דבר חדש, לא לקחת את כל הרעיונות החדשים, הישנים שלו, ולעשות להיכנס לשנות את התורה. זה, באופן אוטומטי התורה תשתנה. התורה לא תהיה מוחלפת, וזה היסוד של יעקב אבינו. יעקב אבינו, הוא התבטל כלפי התורה. גם אצל יצחק אבי וגם אצל לבן, לא ניסה לעשות קומבינות. לא עושים קומבינות, תדעו לכם, אנשים מאוד מאוד מכבדים, מעריכים, ולא רק זה, אלא יודעים כולם שזה האמת. שיהיה לכם שבת שלום, כל טוב.